הרגשתי דרך המכנסיים שלו מחלחל לו שהוא השתין מפחד. והוא בוכה, שוכב ככה בין שני חיילים בתוך ג'יפ. אחרי 10 קילומטר מהכפר, עצרנו את הג'יפ והוא יצא החוצה, בא מאחורה, משך את הילד, זרק אותו לצידי הכביש, בוכה. אם יש כביסה מלוכלכת, כדאי לחבס אותה כדי שהיא תהפוך לנקייה. זאת אומרת, יש פה איזשהו עניין, א' של מירוק המצפון הפנימי שלנו, וב' הסתכלות נכוחה על המציאות. אם נתעלם, זה לא ייעלם. מקווה מאוד שכל אירוע כזה עוזר לנו יותר להפסיק לטמון את הראש בחול. אני לא רואה בזה כיבוס הכביסה המלוכלכת בחוץ, פשוט בגלל שהם עושים את זה בפנים. זאת אומרת, הם פונים אלינו, הם לא פונים אל הקהילה הבינלאומית לצורך העניין. אני חושב שבעתיד, כשנבוא להסדר, אז אנחנו נסתכל מאוד שונה על הפעילות שלהם כיום. וכן, בהחלט, חד משמעית, שהם אנשים אמיצים. וכשאני רוצה לנער את החברה שבה אני חיה, וזו החברה שהכי חשוב לי, ועם הדרך שלי לעשות את זה, זה גם לנער קצת את חול ושנערו את החברה שבה אני חיה, אני אעשה את זה. הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא לא עניין פנימי ישראלי, והעולם צריך לשמוע, העולם צריך לדעת וגם להביע את דעתו בנושא. זה מחזק את החוסן של החברה, והביקורת הזו היא ביקורת בונה. ביקורת בכדי שנשיג חברה מתוקנת שבה צלם האדם הוא שיוביל אותנו בהתנהלותנו. אני חושבת שרוב הציבור הישראלי נורא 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 מתאמץ לא לדעת, נורא לא רוצה לדעת, וקל לו לא לדעת, כי רוב התקשורת מעדיפה לא להתעסק בזה. זה אולי חלק מהפרדוקס כאן, כי להבדיל ממדינות שהיה בהן הגבלות על חופשי עיתונות וחוסר מידע, פה אם רוצים את המידע הוא נמצא בעדויות, בדוחות, ואני חושב שהאתגר זה לפרוץ איזה מחסום כזה אידיאולוגי שבו אנשים יודעים ומכחישים בו זמנית. אם ניקח את המטאפורה של מחפשים כביסה בפומבי, פחות יוצאת נקייה. לעומת זאת, להשאיר אותה מלוכלכת במחשכים, פטריות גדלות, עובש גדל, הרבה דברים רעים קורים. אין דבר מחטא יותר מאשר אור של שמש. צריך לדבר על זה, צריך לשקף את זה, צריך להטריע, וצריך כבר לסיים עם הכיבוש הזה.